טוב. זה לא היה קל. עשיתי את זה. אמרתי להם. לא יכול יותר להסתיר את זה. לשמור את זה לעצמי. נמאס לי כבר להתחבות מההורים שלי ולא להיות עצמי. זה לא שזה בא משום מקום. די כבר, צריך לספר כי בסוף הם ידעו. הורים שלי היו חייבים לדעת. לקח לי המון זמן עד הושבתי אותם. ובאתי אליהם ואמרתי להם שיש לי משהו חשוב לספר להם. הרגע הזה שבו עמדתי מול כולם ואמרתי. הגיע הזמן לשמוע את האמת שלי. אז אמרתי, אמא. אמרתי, אמא, את יכולה רגע להפסיק לבשל? אבא? אמא? אתם חייבים לדעת. אני רוצה ללמוד פילוסופיה. אני לומד פילוסופיה. אני הולך ללמוד פילוסופיה. אני הולכת ללמוד פילוסופיה. היה שקט, אבא שלי הרים את הראש ככה מהעיתון. הם עדיין הסתכלו עליי. ואז קרה משהו שנורא הפתיע אותי. והם צוחקים. שניהם צוחקים. מסתכלים עליי ואומרים, ברור, זה היה ברור, אנחנו ידענו כל הזמן. הם אמרו לי שהם תמיד ידעו. מה, תמיד ידענו. צחקנו, ואז כאילו היה כזה צחוק כזה. כנראה שהם באמת תמיד ידעו.